כן, עד שם. מתרגשת. שאלה לי אליך, אני לפני 14 שנה, אני חליתי טיפול מאוד קשה, 3 שנים הייתי שם שותקת עם כיסא גלגלים. השאלה שלי כאן, למה אני קיבלתי את הדבר הזה? השאלה שלי אלייך היא, איך השם עשה נס של 1 למיליון שהקים אותך על הרגליים לעמוד כאן הערב? זו השאלה. הרופאים אפילו אמרו, היא לא תחיה, האישה הזו לא תחיה, אבל הם אמרו את זה שאני לא אחיה. אני אימא ל4 ילדים, ואחרי לידה זה קרה לי, והם אמרו שאין סיכוי, בואו ניפרד מהאישה הזו. אבל רופא אחד אמר, לכו לבקש נס, אולי נס. ובזכות זה, הנס שהקדוש ברוך הוא הביא אותי לכאן, כחיה ונושמת, ומגדלת 4 ילדים ובעל, אני מנס רפואי שהקדוש ברוך הוא הביא לי את החיים, אני כאן. עכשיו אני אגיד לך משהו שאת לא חשבת עליו, אבל כדאי מאוד שתחשבי עליו. את שאלת אותי בתחילת דברייך ואני קטעתי אותך, שאת היית בכיסא גלגלים 3 שנים, מסתם לא יכולת ללכת וכו'. ואת שאלת אותי, התחלת בשאלה למה השם עשה לך את זה, ואני מיד העברתי אותך למה את מתלוננת על זה, תראי איזה נס נהיה שאת עומדת כאן ואני רוצה להגיד לך עכשיו דבר אחד, אני יודע שזה קשה להאמין, אבל אני מבטיח לך שזה אמת. שאת תגיע אחרי 120 לשמיים, ותראי את הדקה הזאת שעמד כאן ודיברת לעיני מאות אנשים פה, ונהיה כאן קידוש השם שעוד הולך להיות בכל העולם בעוד 2-3 ימים, אנשים יראו את זה והרבה אנשים יזילו דמעה מזה ויראו מה זה ניסים, שגם ברגעים הכי קשים, הרי יש הרבה משותקים, יש הרבה מהמצב הזה שהם כבר איבדו תקווה והם ישמעו את זה וכן יתחזקו, ואין דבר יותר גדול מקידוש השם. ועל הקידוש השם הזה עכשיו של 2 דקות האלה היה שווה לך 3 שנים לשבת על כיסא גלגלים ולסבול כדי להרוויח את הדקה הזאת. הוא מכתב לרב מלובביץ', הוא כתב שהבחורה הזו היא צריכה לספר את הסיפור שלה, לספר את הסיפור שלה שממנה יש אלוקים בשמיים. ודאי, מה השאלה? צריכים לפרסם את הנס. את הזכרת לי עכשיו סיפור, היה אחד המהריל דיסקין שהייתה לו דודה גם כן משותקת במיטה והייתה מחוברת לשקית של הצרכים יוצאים דרך צינור, ויום אחד המהריל דיסקין בא לבקר אותה, הוא נכנס לבית חולים מוזנח, מלוכלך, אחות מגיעה פעם בשבועיים להחליף את השקית, אין שם כלום, רק הפועלים מגישים אוכל, מחסור באחיות, מחסור ברופאים, והיא ככה שוכבת במיטה. נכנס האחיין שלה שהיה גדול עולם לבקר אותה, היא אומרת לו, אתה הרי צדיק, נכון? תתפלל עליי שאני אחיה חיים ארוכים. אז הוא אמר לה, דודה, מחילה מכבודך, מי רוצה לחיות חיים ארוכים במצבך? כל החודש שוכבת פה במיטה, אפילו לשירותים את לא יכולה לקום. את באמת רוצה שאני אתפלל עלייך שתחי חיים ארוכים? היא שלפה ספר תהילים מתחת לכרית, היא אמרה לו, איך אתה צדיק כמוך שואל כזו שאלה? פעם בשבועיים האחות מגיעה לכאן ומוציאה את השקית המלוכלכת ושמה שקית חדשה, ויש לי 2.5-3 שאני יכולה להתחיל לקרוא תהילים כי אין עליי את הצואה, כי לוקחים את זה, ליד הצואה אסור לקרוא. אחרי שמפנים את השקית יש לי בערך 3 שעות ואני מספיקה בדיוק לגמור ספר תהילים 2 בחודש. ואתה שואל אותי למה אני רוצה לחיות? זאת אומרת, היא רק רוצה לחיות
כדי לשבח את השם 5 שעות בחודש, אבל חודש של איסורי מוות במיטה, איזה חיים אלה לשכב במיטה כמה שנים ככה. שווה לי כדי לשבח את השם, רק זה שווה. ולעשות כזה קידוש השם כמו שעשית עכשיו, את חייבת בכל העולם לספר את הסיפור שלך. אז אני אגיד לך עוד משהו. כן. איך הגענו אליך? זה מעניין. בכלל איך הגענו? זה פשוט נס. כנראה הרב מלובביץ' ששלח לי את המסר, הוא שלח את זה באמת. באוטו שלי היה את הדיסק שלך. באחד הימים אילנה ובעלה עוזי היו באוטו שלי. הם ראו את הדיסק שלך. הם לקחו אותו, ודרך הדיסק שלך הם הגיעו אליך כדי שתבוא לפה. אז הם ארגנו את הערב הזה. מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. ותראי כמה אנשים הם הצליחו להביא, ברוך השם.